איך זה להיות עץ? אתה ודאי מתלוצץ. לא ולא, ברצינות גמורה. זה טוב או רע? רע? מדוע? ולא אכפת לך שאתה תקוע כל השבוע? אינני תקוע, אני הרי נטוע. ולא מתחשק לך לפעמים לבקר חברים או לראות מה נשמע במקומות אחרים? אין לי כל צורך לנוד או לנוע. ציפורים מצייצות לי באופן קבוע. פרפרים לי נושקים, מלטף את הרוח. ולנגד עיניי כל האופק פתוח. ובלילה, כשכולם ישנים, אז מה? בלילה? אני מאזין לדממה. כן.